קוד? אין קוד. תנסה עכשיו להתניע. מחובר. אוקיי, תסגור את הסוויץ. תסגור. אוקיי, עכשיו אני מדליק. אוקיי, שמים מפתח. חצי. רגל על הברקס. עכשיו מתחיל, רגע, אני אסגור את הדלת שיהיה פחות רעש. עכשיו אני עושה הרבה פעמים סיבוב עם ההילוכים. אני חושב לפחות 15 פעמים, 20 פעמים. אוקיי, אני פשוט משחק, מטייל בין כל הגירים, הילוכים. אוקיי, עכשיו אני סוגר. אוקיי, עוד פעם. יופי, יש הנעה.